שורש התשובה. מצוי ירום של אבא שלנו אהוב, רבי יורם מלחם ורבי חנניה, זכותו יגן עלינו. צריך לדעת, לשון הרב הקדוש אבא על אבא שלו, צריך לדעת שהדבר החשוב ביותר הוא שלא לקלקל. אבל בדיעבד, שאדם היה באיזה מקום, נכשל בחצי, הוא שיתו אותו חד השלום, הוא לא ככה מותר, ככה לא, אומר לך הרב, תתפוס את עצמך לידיים. תגיד, אני עד יום מותי לא אחזור על החצי. אבל מה שהיה, אני אתקן על ידי תשובה מאהבה. מה זה תשובה מאהבה? ברגע שאדם מוכן להקדיש לכבוד השם יתברך את כל מה שיש לו בעולם הזה. אתם שומעים? את כל מה שיש לו בעולם הזה. כסף, זהב, נכסים, את כל מה שהשם נותן לו. אין לו שום אחיזה בעולם הזה. הוא מוכן להיות כל כולו של השם. כל כולו. הוא אוהב רק את השם. כמו שכתוב, אהבת את אדוני אלוהיך. בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך, אפילו הוא נוטל את נפשך. כלומר, אפילו הנפש שיהיה קיום שלו, כבר לא חשבה בעיניו ליד אהבת השם. והוא מוכן שהשם יעשה איתו מה שהוא רוצה. רמב״ם, בהגדרה שלו, של מצוות אהבת השם, כותב, וכיצד היא האהבה הזאת, שאוהב אדם את השם יתברך? מה השיעור שלה? מצאנו ברמב״ם שתי הגדרות. יש הגדרה שהוא הגדיר ביד החזקה, ויש הגדרה שהוא הגדיר בספר המצוות. אז שם הוא הגדיר, כאילו ליבו מלא על כל גדותיו. כמו כוס קידוש, מסגים אותו עד שנשפח. כך הלב שלו כולו מלא מלא, מלא וגדוש באהבת השם. כלומר אין מקום לשום אהבה אחרת זולת אהבת השם. הגדרה מתוקה מאוד. הגדרה נוספת, ביד החזקה, כאילו חולה חולי האהבה. להבדיל כמו אדם שנתפס על ליבו זה אהבה אסורה, הוא פשוט משוגע, הוא כל היממה סביב זה, הוא שיקור סביב זה, הוא לא רואה כלום. הוא לא אוכל, לא שותה, לא יש, כל הזמן זה מה שיש לו, הוא קם וישן והולך ומתנע, כל מה שקורה איתו, סביב אותה אהבה. ככה צריך להיות אהבת השם. כלומר, מי שהגיע למדרגה הזאת, שלא מעניין אותו כלום זולת השם יתברך, כל מה שהוא עושה, כדי לשמח את השם. אפילו דברים שקשורים בינו לבין הפרנסה, בית, בנים, וכל שאר ענייני הגוף, הכל למען אהבת השם. כי כך ציוונו השם יתברך. מי שהגיע למדרגה הזאת, תשובתו מגיעה עד לכיסא הכבוד. לא עד הכיסא, אלא מעל לכיסא הכבוד. על זה מסביר הבעל שם טוב הקדוש, מה שכתוב, שרפים עומדים ממעל, לא. איך יכול להיות שיש משהו מעל השם? הרי מעל השם, רק השם נמצא. אלא שרפים אלו שעומדים ממעלו, מי הם? נשמות הצדיקים או בעלי תשובה מאהבה, שמעתם? קדוש ברוך הוא לוקח אותם, שם אותם ממעלו. אומר הם מעליי, אני שם אותם כתר על הראש שלי. מי שהגיע למדרגה של צדיק אמת, או שהגיע לתשובה מאהבה, הוא יכול לשבת מעל השם. כלומר, ההבדל בין תשובה מאהבה לתשובה מהירה, שבתשובה מאהבה אתה מעל הכיסא, תשובה מהירה מתחת הכיסא. לא זה מדרגה גבוהה, אבל מעל הכיסא זה הרבה יותר בטוח. יש כאן משהו קצת יותר דק, והרבה יותר דק, ואולי גם יותר עדין. כשעושים השכבה, למנוח, היה איזה נוסח, זה כמה אנשים שאומרים, מנוחה נכונה בישיבה למנת תחת כנפי השכינה. זה לא נכון, כתב שלה הקדוש, שביר אורדיה, ועוד הרבה פסקים מביא את זה, לא לומר ככה. נשמות הגרים, מי שהוא גר צדק, זה תחת כנפי השכינה. מי שהוא יהודי מאמא יהודיה, אז זה מעל כנפי השכינה. אז הרב עובדיה אומר, אם אתה אומר למי שהוא בן של אמא יהודיה, תחת כנפי השכינה, אתה גורע לו, מוריד אותו. זה לא המקום שלו, המקום שלו הרבה מעל. יש כאלה אומרים, לא, לא אומרים בכלל. אומרים, מנוחה נכונה ושיבת העליונה, מעל הקדושים וטהורים, מדלגים על זה. רוצים כעס על המחלוקת. מכל מקום,
כאן הרבה הרבה בחינות ומדרגות, ובוודאי שיש כאן הרבה הרבה עומקים, שבכלל לא כפשוט, יש כאן הרבה מעבר לזה, שיש בבחינות ומדרגות שונות, בעניינים של מקומות והיכלות ומדרגות, שזוכה אדם להיות שם אחרי ארוכות ימים ושנים. אבל כלל הכל, שהכוח של תשובה מהווה, שהיא מאירה את העולם, מאירה את נפש האדם, ומשלימה את כל החוסרים. כלומר, השבוע הבאנו לזה במשל, אני זוכר לפני כמה שנים, 14 שנים, באיש עסקים אחד אצל אבא שלי, והביא, בא עם שאלה, איש מאוד יקר, קרוב הרבה לרב. הוא הגיש שאלה, והייתי עם הרב, יש לי איזה מכונה חדשה, עולה הון עתק, מאוד גדולה, מאוד, כמו רחוב שלם. אבל לוקחים כל המסעיות זבל, שאוספים זבל, שופכים את הזבל מצד אחד, עושים איזה מיון קטן, כל הטיטולים, כל הבעיות זורקים מצד אחד, צד שני יצא סולר. זה ממיר את הפחי השפעה לסולר. סולר, סולר, טוב. אז אני תמעתי, ראיתי את כל הפעולה של זה, וזה, והשתממתי. פתאום ירד לי הסימון שדיבר הגמרא ביומה, מה בין תשובה מהירה לתשובה מאהבה, אז אמרתי, הבנתי למה שמרה לי. תשובה מהירה, זה מהפך זדנות לשגגות. נגיד, היה כנס 1,000,000 שקל, אומרים, טוב, תוריד ריביות, תוריד זה, תוריד זה, 700,000. מה 700,000? זה לא כסף, זה לא נרתק כמו זה. אז נכון שירוידו 300,000, אבל עדיין יש 700,000. אדם נסע ברמזור אדום, נעשה את הקלה חצה שלו. אז אמרו, טוב, נכון, שיש מקום ללמד עליו זכות, ועוד כמה וכמה נקודות זכות, למשל חצה של מרג מישהו במילן, והשופט, מקום מעשר עולם, 15 שנה, למה? שמע, אלו חולה באוטו, במהירות לבית חולים, לא שם לב, זה קו זכות, אתה יכול להגיד שהוא לא הרג, אתה יכול להגיד שהוא לא עבר באדום, אתה יכול להגיד שהוא לא התקלה, אז תשובה מהירה, היא ממעיטה את העניין, הופכת ממזיד לשוגג, אבל עדיין שוגג זה גם קטם, אבל תשובה מהאהבה, היא מהפכת את החוב לזכות, היא מהפכת את המינוס לפלוס, היא אומרת לך, תביא את המינוסים של 20 שנה, שים את כל המינוסים על החשבון, פתאום הכל ממירמים מינוס לפלוס. מינוס 20 מיליון לפלוס 20 מיליון. אז זה רווח של 20 מיליון. על זה אומר רבה עליו השלום, בראש שנה אנחנו עושים תשליך. עושים תשובה, מי לא יירא מיום דין הנורא. עושים תשובה מהירה. אז אנחנו משליחים עלינו עוונות. אחר כך בסוכות מגיעים מתוך שמחה, מגיעים מתשובה מאהבה. אז אבא אומר, הושאבתם מים בססון, תביא את המים של ראש שנה. תביא אתם, שאבתם, תשאב אותם חזרה, תביא אתם חזרה, כי חבל עליהם. עכשיו יכולים לעשות אימור, להמר את כל החובות האלו, כל העוונות האלו, לזכויות, מכל מקום. כמובן שזה שייך רק אצל עם ישראל. אצל הגויים אין מושג של תשובה, כי אף פעם תשובתם לא באה ממקור הרחמים. היא תמיד באה מהדינים, כמו התשובה של אסון שנינווה. הם הפרידו את התינוקות מאמא שלהם, וגם את העגלים הקטנים ואת הטלאים שיונקים חלב הם הפרידו מהאימהות שלהם כיוון שלא היה להם חלב. כל הם התחילו לצעוק, אמרו לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תמחה לנו אנחנו לא ניתן לאמהות לאמהות להכיל את הילדים. כמו שכתוב, וקראו לאלוהים בחוזקה. הם עשו תשובה, אבל תשובה מתוך כפייה, תשובה כזאת לא מחזיקה הרבה זמן. כתוב במדרש, אחרי 40 יום כל נביא חזר כקולה הראשון וכולם נבלעו בשאול. איפה התשובה שהם עשו? הם לא עשו תשובה מבפנים. מה שלא עושים מבפנים, זה לא נתפס. תשובה צריכה שורש, ושורש זה הביטול. אומר רבי מלובביץ', למה השורש הוא חשוב? כמו מגרעין שנרכב. אם מגרעין לא נרכב, לא יצא שורש. כלומר, אתה רוצה להגיע למדרגה נכונה, אתה חייב להגיע לתשובה אמיתית. בתשובה אמיתית, השורש שלה זה ריקבון. מה זה ריקבון? זה ביטול. תיקח תפוח אדמה, זרע אותו באדמה, תקח משהו. אתה בשביל שהוא יגדל, חי שעבור ריקבון. בתוך הריקבון יצא שתיל חדש. תיקח חיטה, גרגיר אחת של חיטה. מה יש בו? כלום לכאורה. אתה לא שירכיב. ירכיב באדמה. אבל השתבח שמוד ישפר יוצא. לפי מידת הריקבון והסירחון שהוא יורד,
שהוא נעלם. אחר כך גם אחוז ההצלחה שלו. אמרנו, אתמול סיפר לי ידיד נפשי, הגאון רבי שמואל אליהו, רבה של צפת, נזכר טוב. הוא אמר לי שבקום המדינה, היו זורים חיטה, כל גרגיר היה יוצא 16-17 שיבולים. וזה הרבה. היום גרגיר חיטה, זורים יוצא 3,500, 3,600, 3,700 שיבולים. אני גם בדקתי מישהו ממשרד החקלאות, הייתי באיזה מקום לפני כמה זמן, והגישו כמה אנשים, העבירו לפניי מהחשובים של המשרד, שאלתי אותם מזה, אמרתי להם, שמעתי 3,500, 600, אמרו לי גם 700. אמרו לי, כן, זה ככה. אז תמעתי על זה למה, אבל כנראה לפי העניין, לפי אחוז הריקבון, ככה אחוז ההצלחה. יהודי לפני שהקדוש ברוך הוא מגדל אותו ומרומם אותו, מעביר אותו שלב של ריקבון. אז מי שטיפש מה אומר, ראית, אני כלום שווה כלום, לא יצא מני כלום, נכנס למשבר. זה רק מי שטמבל. מי שהחכם אומר, אם עכשיו אני עובר ריקבון, סיבה שאחרי ריקבון, יבוא נביטה טובה, ויהיה איזה גידול, יהיה צמיחה חדשה, ויהיה שפע גדול. לכן תמיד יהודי צריך להיות שמח. כל מה שעובר עליו, כל הקשיים, כל האיסורים להיות שמח. להגיד, יש יד מכוונת. ותמיד תדעו להפוך את הדברים. לפי החושך, ככה האור. לפי הדוחק, ככה רק יהיה הרווח. אתם רואים לפני ליל הסדר כמה עובדים קשה, אבל אחר כך, אותו דבר, יום שישי רצים, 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 פתאום מגיע שבת, בא, שבת, בא, מנוחה. כאן זה הדרך. העניין הוא אחד, שמי שיודע לצאת מהריקבון, אז הוא יהיה תמיד שמח. אז גם עובר אליך ימים שהם בחינת ריקבון, פתאום קושי בבית, קושי הפרנסה, קושי בקדושה, קושי בניסיונות, אתה מרגיש כולך חלוש נפשית, בנפש ובגוף, מותש, כמו איזה סמורת את הרצפה מהלך, במקרה הטוב. אמרתי, שמח, למה, תכף הקדוש ברוך יפיח בך איזה חיות חדשה, בשמחה גדולה, בשפע גדול, אתה הפוך להיות כלי קודש, אף פעם לא להצטמצם, לא ליפול לחולשות בשום אופן. ככה אדם הופך לתשובה מאהבה. תשובה מאהבה מגיע למצב שאהבת השם כל כך בוערת בתוכו, הוא כל כך מנסה להידבק בהשם, הוא מוכן כל הון ביתו באהבה. למען אהבת השם, האישה, הילדים, הממון, החיים שלו, כלום לא עומד למען אהבת השם. כלום לא יעמוד למען אהבת השם, שהיא מנצחת על הכל. כל מה שהוא עושה, זה תוצאה של אהבת השם. משמח את האישה ואת הילדים, וכל מה שהוא יעשה צדקות וחסד, למען שיקח ציוון השם אלוהינו. הוא חי את השם יתברך כל רגע. אדם כזה קדוש יאמר לו. הוא יכול לראות איש מאוד מאוד פשוט. מאוד מאוד פשוט. אבל מפה הוא יעלה אלף אלפי מעלות. ככה נזכה כולנו, אמן כן ירצנו.